איך לגרום לסולו שלכם להישמע ג'אזי. אז אם אתם מנגנים ואתם רוצים להכניס טיפה ג'אז, יש כמה דברים שאפשר לעשות שיתנו לכם את הסאונד הג'אזי, כמובן מעבר לפרזות וסולמות וכאלה, אבל הגישה שלנו לסולם ולנגינה ולקצב. אז 3 דברים שעזרו לכם לג'אז קצת את הסולו שלכם. אז דבר ראשון והכי חשוב זה שמיניות סווינג. אנחנו חושבים בשמיניות סווינג. אני אקח עכשיו A מינור, A מינור פנטטוני. כן, שמיניות סווינג, במקום. בג'אז אנחנו חושבים טה, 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 טה. כן, תמיד חושבים פה, טו, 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 טה, טו, טה, טה, ולא טה, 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 טה. אוקיי, אז זה הדבר הראשון שיכניס לכם קצת סווינג לנגינה. אוקיי, ראיתם, רק אני עושה את השמיניות סווינג, כבר זה נשמע קצת ג'אזי. הדבר השני זה כרומטים, להשתמש בכרומטיקה. אוקיי, מה זה כרומטיקה? תווים עוקבים אחד אחרי השני. אוקיי, בג'אז יש הרבה כרומטיקה. אז אתם יכולים להכניס את זה בין התווים של הסולם. למשל, אם אני בפנטטוני, שוב פעם. אוקיי, מפה לפה. או. בסדר? אז שמיניות סווינג וכרומטיקה כבר ירימו לכם את זה לאזור של הג'אז. ודבר שלישי זה צלילי גישה גם בהחלקות וגם לא בהחלקות. חצי טון מתחת לצליל בסולם. זאת אומרת, אם נניח יש לי תציע זה בסולם, אז לבוא חצי טון מתחת. כן, אני הולך לצילים בסולם, נניח זה, ובא חצי טון מתחתיו, אני יכול גם בהחלקה. אז, 3 הדברים האלה ייתנו לכם קצת ג'אז, פיל של ג'אז בנגינה, בסולם הרגיל שאתם מנגנים, בין אם זה הפנטטוני או מינור טבעי. אז אמרנו, שמיניות סווינג, כרומטים, שזה תווים בעצם עוקבים, בין התווים של הסולם אתם יכולים להשתמש, וצלילי גישה שנמצאים חצי טון מתחת לצליל של הסולם, שאתם יכולים לראות את זה גם עם הפרד וגם בהחלקה. זהו, קחו פוזיציה אחת, תכניסו את כל הדברים האלה, תתחילו לשחק.